Shabbat Shalom, good morning, and welcome to Congregation NER TAMID. I'm Rabbi Shana, and it is an honor to welcome you here with us this morning. On this day where we commemorate the parting of the sea, and we also extend our hearts to those caught in the path of overflowing seas. We'll begin this morning with the words from this week's Parsha, and a phrase that has guided so many of us through difficult times. Ozi v'zimaratia vayehi li lishua. God is my strength and my song. God is my deliverance. Ozi v'zimaratia vayehi lishua. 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 Let's breathe in the morning with Cantor Rudy as we invite him now to lead us in our morning Shachrit prayers. Shabbat Shalom, everyone. Good morning. Hope everybody had a nice week. We begin our services this morning on page 105 with Shochenad. Shochenad, marom v'kadosh shemo, v'chatuv ranenu tzadikim Adonai, rashadim navatehila, b'fi yesharim tidhal, aluv divrei tzadikim tidbarach, ובלשון חסידים תתרום, עמוב קרב קרשים תקדש, ובמקלות רבבות עמך בן ישראל. שכן חובת כל העיטורים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר ולדומם נהדר, לברך, להלל ולקדש, על הכל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי עבדך משיחך, ישתבח שמך לעד מלכנו. ברכות והודעות מעתה והיא עד עולם, ברוך אתה אדוני, מלכנו בתשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים. יתקדש ויקדש מרבה, ואלמני ברכירותי וימך מלכותי בחייכון ובימיכון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך על מהמיה, יברך וישבח יפהר ויתרום ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה, ברכו להילה מכל ברכתה ושינתה, תושבחתה ונחמתה דהמירן בעלמה ויאמרו amen. We rise and body your spirit as we turn to page 107 for the Baruch. Baruch et Adonai hamevoda
Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Vaed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Yotzer Uru V'Rech Osher Oseh Shalom U'V'Rech HaKol HaKol Yidecha V'Chashav V'Chucha Yimevisidet. כדרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה וזרח מלכנו הבא אפס פלטך גואלנו לימוד המשיח ואין דומה לך מושיענו לחיית המתים. We're on page 108. London hakol hamasim baruch umvorach befiko neshama gadlo vetuvo mahalei olam dahat ulvuna sovevim oto המתקהל החיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה זכור ומשול לפני חיסו חסד ורחמים לפני כבודו טובים מיור שברך אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל מרעים זיף ומפיקים נוגן נהזיבם בכל העולם שמחים בצאתם בששים בבואם עושים בהם רצון קודם פר וכבוד נותנים לשמור טהרה ורינה לזכר מהותו קרא לשמש ויזרח אורה והקים צורת הלבנה שבח נותנים לו כל צבא המערום תפארת וגדולה שרפים ויופנים בחיית הקודש לעיר אשר שלום למעשים. תברך מושיענו עכשיו המעשה ידיך ועל מלא אשר עשית יפארו חסרה תתברך צורנו מלכנו וגואלנו. We're on page 110. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה וגירה רצון קודנם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובתורה בשירה זמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם המלך הגדול הגיבור והנורא קדוש הוא. וכולם מקבלים עליהם על מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת הרוח בשפה ורק בקשם כולם כאחרוני והיא בירה קדוש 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 אדוני צבאות מלוא הארץ כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים יומת שרפים לעומתם משבחים ביומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לברוך נעימות יתנו. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית כאמור לעושה עודים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה להורות ברוך אתה אדוני
יוצר המאורות. We're on page 111. Haftarah ba'aftanu Adonai Eloheinu chem la'gedol avitera chabalta aleinu Avinu malkeinu ba'avod avoteinu shebatchu v'cha Avinu malkeinu ותלמדנו כחיים, כן תכוננו תמדנו, אבינו הרחמן, המרחם רחם עלינו. ותן בליבנו להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. ולקיים מכל דברי תלמוד תורתך באהבה והרננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחל לבבינו לאהבה וליראה את שמך ולא נבוש לעולם ולא נאוש לעולם ועד כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו נגילה ונשמחה בישועתך. As we gather our tzitzit, we turn to the bottom third of page 111. והביאנו לשלום מרבה כנפות הארץ ותוליכנו כממיול ארצנו כי אל פה אל ישועות אתה ובאנו בגנג ולשון בגרב צלם באמת להודות לך ולייחדך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. We turn to page 112 for the Shema. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפו בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. We continue together on page 113. ויאמר אדוני משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו הציצית הכנף בתל תכלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם בכל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטודו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם
למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם. מביא אצלי ונקום וקיים וישב עליהם על בהר ובחביר הדבר והדבר הזה עלינו ללם ואמת לדבר וביזון נכון ומחותו ואמונתו לאמת. על בנינו ועלינו על בנינו ועל דורותינו ועל כל תרזרי ישראל עבדיך. מלכי למלך אבותינו ולעבדינו אלוהים זולתך. Five lines down from the top of page 114. Emer, emer, emet atahu rishon. Emer, emer, emet atahu acharon. Umibaladecha elanu melech goelu Moshiach. Umibaladecha elanu melech goelu Moshiach. Tehilol Elyon Baruch Barak Moshe Ubnei Yisrael Lechanu Shira Besimcha Rabba V'yamru Kulam Mi Chamocha Ba'elim Adonai Mi Kamocha Nedar B'Kodesh Nora Tehilot Osefele, Nora Tehilot, Osefele. Shira HaChat Shibugilim, Tzfahat Tzfatayam, Yachal Kulam, Hodu V'himlechu V'yamaru. Adonai Yimloch, Adonai Yimloch, Le'olam V'hem. Tzu Yisrael, Kuma Bezrat Yisrael, Utechenu Mecha Yehuda V'Yisrael. Go Aleinu, Adonai Tzivaot Shemo, Kedosh Yisrael. Baruch atah Adonai, Gal Yisrael. At this time, we turn to page 115b for the Shacharit Amida. We begin together on 115b through 116 and then silently page 117. 115b. Baruch atah Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah. Ha'el Hagadol, Hagibur v'Harora, El Elyon, Gomer Chasarim Tovi, v'Koneh Hakol, v'Zocher Chazdei Avot, U'mevigawel Ibnei B'nehem Levan Shemo be'Yahava. Melech Ozer u'Foker u'Moshiach u'Magen. Baruch atah Adonai, Magen Avraham u'Foker Sarah. Atah Gibor le'olam Adonai, Mechai metim atah Rav lehoshia. Mashiv haruach u'morid hagashem. Mechakel chayim bechesed. Mechayei metim berachamim rabim. Somech noflim berafech halim. Umatir asurim. Umkayem emunato lishenei afar. Michamocha ba'al gevurot. Umida melach. Melech meimid umechayeh. Umatzmiach Yeshua. V'nehemanat hakayot metim baruch atah Adonai mechayei hametim.
נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום כך קרויה נביאך וקרא זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנסים ליום השרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כמחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ותשכון תתגדל ותקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים ועינינו תראנה מלכותך כדבר המון בשירי עוזך על ידי דוד על ידי דוד משיח צדקך ימלוך אדוני לעולם מלך ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד לך ולנצח נצחים קדושך נגיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי הם מלך וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש Sim shalom sim shalom Torah sim shalom tova uvracha ba'olam sim shalom tova uvracha ki be'or panecha natata lanu Adonai Eloheinu Torat chaim be'avat chesed u'tzedakah u'vracha ve'rachamim b'chaim be'shalom sim shalom tova u'vracha ba'olam sim shalom tova u'vracha
וטוב בעיניך לברך את עמך, עמך ישראל, בכל עת ובכל שעה בשלומך. שים שלום טובה וברכה בעולם. שים שלום טובה וברכה. ברוך אתה אדוני ולעילא מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה המירן בידם ויאמרו אמן. תתקבל חלבתון דחויס לקודם אבהון ישמע ויאמרו אמן. יהי שלום רבה מישהו וחמילו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו amen. Thank you, Cantor Rudy. Thank you, everyone, for your patience. The technology is amazing, but sometimes it hiccups a little bit. So hopefully we are caught up with ourselves. And as we go now to our beautiful and sort of extra full Torah and Haftarah readings for today, Shabbat Shirah, the Shabbat of Song, just want to tune your ears to a couple of things. The primary of which is that you'll hear in Rabbi Reuben's gorgeous Torah reading the special melodies for Shirat Hayam, for the Song of the Sea, and take an eye out just a little bit. It transmits somewhat in the Sefaria layout of the verses. I have a little bit of a sense of the way that these verses are calligraphed in the Torah scroll. It's a very particular way. The text is split into two columns on the side and one down the middle to give a sense of the waters parting and the Israelites walking through. A little bit of that is preserved in today's presentation, but so grateful to Rabbi Reuben for his beautiful Torah reading as we get ready for Shirat Hayam and the Song of the Sea. Shabbat Shalom. This Shabbat we read the wonderful and beautiful and very complicated Parshat Beshalach, where the Israelites finally reach and cross the sea and leave Egypt behind them. This third triennial year, our Torah reading is going to begin in Sefer Shmot, the book of Exodus, chapter 14, verse 26. Baruchu et Adonai hamvorach, Baruch Adonai hamvorach le'olam va'ed, Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato, Baruch ata Adonai noten haTorah. Exodus 14, verse 26. ויאמר אדוני אל משה נטה את ידך על הים וישובו המים על מצרים על רכבו ועל פרשיו ויט משה את ידו על הים וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו ומצרים נעשים לקראתו וינער אדוני את מצרים בתוך הים וישובו המים ויכסו את הרכב ואת הפרשים לכל חיל פרעה הבאים אחריהם בים לא נשאר בהם עד אחד ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים והמים להם חומה מימינם ומשמאלם ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור השיר על אדוני כי גאוגה סוס ורוכבו רמה וים עוזי וזמרתיה ויהי לי לישועה זה אלי וענווהו אלוהי אבי וארום ממנו
אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. מרכבות פרעה וחילו ירב הים, ומבחר שלישיו טובעו בים סוף. תהומות יחסיומו, ירדו במסולות כמו אבן. ימינך אדוני נדרי בכוח, ימינך אדוני תירץ אויב. וברוב גאונך תהרוס קמך, תשלח חרונך יאכלמו קקש. וברוח אפיך נערמו מים, ניצבו כמו נד נוזלים, קפאו תהומות בלב ים. אמר אויב, ארדוף אשיג אחלק שלל, תמלאמו נפשי אריק חרבי, תורישמו ידי. נשבת ברוחך כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. נטית ימינך תבלעמו ארץ, נחית וחסדך עמזו גאלת, נהלת ועוזך אל נווה קודשך. שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושבי פלשת. אז נבהלו אלופי אדום אלי מואב, יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען. תיפול עליהם אימתה ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן. עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עמזו קניתה. תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבטך פעלת אדוני. מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי בא סוס פרעה ברכבו ובפרשיו בים, וישב אדוני עליהם את מי הים. ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. ותען להם מרים, שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. The second aliyah continues with verse 22. ויעשה משה את ישראל מים סוף, ויצאו אל מדבר שור, וילכו 3 ימים במדבר, ולא מצאו מים. ויבואו מרתה, ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. וילונו העם על משה לאמור, מה נשתה? ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים. שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישאו. ויאמר, אם שמוע תשמע לקול אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאך. The third aliyah, verse 27. ויבוא אלימה ושם 12 עינות מים ו70 תמרים, ויחנו שם על המים. וייסעו מאלים, ויבואו כל עדת בני ישראל אל מדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני. 15 יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים. וילונו כל עדת בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר.
ויאמרו עליהם בני ישראל, מי ייתן מותנו ויד אדוני בארץ מצרים, בשבתנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לשובע. כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב. ויאמר אדוני אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנסנו הילך בתורתי אם לא. והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. והיה משנה על אשר ילקטו יום יום. ויאמר משה ואהרון אל כל בני ישראל, ערב וידעתם כי אדוני הוציא אתכם מארץ מצרים. ובוקר וריתם את כבוד אדוני בשומעו את תלונותיכם על אדוני, ונחנו מה כי תלינו עלינו. ויאמר משה, בתית אדוני לכם בערב בשר לאכול, ולחם בבוקר לספוע, בשמוע אדוני את תלונותיכם אשר אתם מלינים עליו. ונחנו מה לא עלינו תלונותיכם כי על אדוני. ויאמר משה אל אהרון, אמור אל כל עדת בני ישראל, קרבו לפני אדוני, כי שמע את תלונותיכם. ויהי כדבר אהרון אל כל עדת בני ישראל, ויפנו אל המדבר, והנה כבוד אדוני נראה בענן. The fourth Aliyah, verse 11. וידבר אדוני אל משה לאמור, שמעתי את תלונות בני ישראל, דבר עליהם לאמור, בין הארבעים תאכלו בשר, ובבוקר תשבעו לחם, וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם. ויהי בערב, ותעל הסלב, ותכס את המחנה, ובבוקר הייתה שכבת הטל סביב למחנה. ותעל שכבת הטל, והנה על פני המדבר דק מחוספס, דק ככפור על הארץ. ויראו בני ישראל, ויאמרו איש אל אחיו מן הוא, כי לא ידעו מהו. ויאמר משה עליהם, הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאוכלה. זה הדבר אשר ציווה אדוני, לקטו ממנו איש לפי אוכלו. אומר לגולגולת, מספר נפשותיכם, איש לאשר באוהלו תיקחו. ויעשו כן בני ישראל, וילקטו המרבה והממעיט. ויעמודו ואומר, ולא הדיף המרבה, והממעיט לא החסיר, איש לפי אוכלו לקטו. ויאמר משה עליהם, איש על יותר ממנו עד בוקר. ולא שמעו אל משה, ויותירו אנשים ממנו עד בוקר, וירום תולעים, ויבאש, ויקצוף עליהם משה. וילקטו אותו בבוקר איש כפי אוכלו, וחם השמש ונמס. ויהי ביום השישי, לקטו לחם משנה, שני העומל לאחד. ויבואו כל נשיאי העדה, ויגידו למשה, ויאמר עליהם, הוא אשר דיבר אדוני, שבתון, שבת קודש לאדוני מחר. את אשר תאפו, אפו, ואת אשר תבשלו, בשלו, ואת כל העודף, הניחו לכם למשמרת עד הבוקר.
ויניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה, ולא הבאיש ורימה לא הייתה בו. ויאמר משה, איכלוהו היום, כי שבת היום לאדוני, היום לא תמצאוהו בשדה, 6 ימים תלקטוהו, וביום השביעי שבת לא יהיה בו. ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, ולא מצאו. We pause here in our Torah service to ask for God's blessing on those who are ill and those who are suffering, and to turn our own attention to the healing work that we can do. God of strength, our praise, heal us, and we shall be healed. Elohai oz tehilati, refaeni v'tein marpei lemachalati, levalamut v'safer, levalamut v'safer, lecha odeh be'odi chai, b'toch re'ai v'gam achai, ve'arbe me'mahalal sichai, be'kol arev niv yafer, be'kol arev beniv yafer. The fifth aliyah continues with verse 28. ויאמר אדוני אל משה, עד אנה מאנתם לשמור מצוותי ותורתי? ראו כי אדוני נתן לכם את השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים, שבו איש תחתיו, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. וישבתו העם ביום השביעי, ויקראו בית ישראל את שמו מן, והוא כזרע גד לבן, ותמו כצפיחית בדבש. ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני, מלוא האומר ממנו למשמרת לדורותיכם, למען יראו את הלחם אשר האכלתי אתכם במדבר, בהוציאי אתכם מארץ מצרים. ויאמר משה אל אהרון, קח צנצנת אחת, ותן שמה מלוא האומר מן, והנח אותו לפני אדוני למשמרת לדורותיכם. כאשר ציווה אדוני אל משה, ויניחהו אהרון לפני העדות למשמרת, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה עד בואם אל ארץ נושבת. את המן אכלו עד בואם אל קצה ארץ כנען, והעומר 10 האפה הוא. For the sixth aliyah, we continue to chapter 17, verse 1. וייסעו כל עדת בני ישראל ממדבר סין למסעיהם על פי אדוני, ויחנו ברפידים ואין מים לשתות העם. וירב העם עם משה, ויאמרו תנו לנו מים ונשתה. ויאמר להם משה, מה תריבון עמדי, מה תנסון את אדוני? ויצמא שם העם למים, וילן העם על משה, ויאמר, למה זה העליתנו ממצרים, להמית אותי ואת בניי ואת מקני בצמא?
ויצעק משה אל אדוני לאמור, מה אעשה לעם הזה? עוד מעט וסקלוני. ויאמר אדוני אל משה, אבוא לפני העם וקח איתך מזקני ישראל, ומטך אשר הכית בו את היאור, קח בידך והלכת. הנני עומד לפניך שם על הצור בחורב, והכית בצור, ויצאו ממנו מים ושתה העם, ויעש כן משה לעיני זקני ישראל. ויקרא שם המקום מסע ומריבה, על ריב בני ישראל, ועל נסותם את אדוני לאמור, היש אדוני בקרבנו אם אין. The seventh Aliyah, verse 8. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל בפרידים. ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים, וצא הילחם בעמלק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ומטה האלוהים בידי. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק. ומשה אהרון וחור עלו ראש הגבעה. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו, וישב עליה. ואהרון וחור תמכו בידיו, מזה אחד ומזה אחד, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ויבן משה מזבח, ויקרא שמו אדוני ניסי. ויאמר כי יד על כסיה, מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. For our Haftarah reading, we go back just a few verses to verse 14. ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ויבן משה מזבח, ויקרא שמו אדוני ניסי. ויאמר כי יד על כסיה, מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. In parallel to our Torah portion this week, for our Haftarah, we read the Song of Deborah. We'll begin that reading in the book of Judges, Shoftim, chapter 5, verse 1. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת וצדק. Judges chapter 5 verse 1. ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור, בפרוע פרעות בישראל בהתנדב עם, ברכו אדוני. שמעו מלאכים האזינו רוזנים, אנוכי לאדוני אנוכי אשירה, אזמר לאדוני אלוהי ישראל. אדוני בצאתך משעיר, בצדך משדה אדום ארץ רעשה.
גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים, הרים נזלו מפני אדוני, זה סיני מפני אדוני אלוהי ישראל. בימי שמגר בן ענת, בימי יעל, חדלו אורחות, והולכי נתיבות ילכו אורחות הכלכלות. חדלו פרזון בישראל, חדלו עד שקמתי דבורה, שקמתי אם בישראל. יבחר אלוהים חדשים, אז לכם שערים, מגן אם יראה ורומח, 40,000 בישראל. ליבי לחוקקי ישראל, המתנדבים בעם, ברכו אדוני. רוכבי אתונות סחורות, יושבי על מידין, והולכי על דרך שיחו. מכל מחצצים בין מסבים, שם יתנו צדקות אדוני, צדקות פרזונו בישראל. אז ירדו לשערים עם אדוני. אורי אורי דבורה, אורי אורי דברי שיר, קום ברק ושווה שביך בן אבינועם. אז ירד שריד לאדירים עם, אדוני ירד לי בגיבורים. מיני אפרים שורשם בעמלק, אחריך בנימין בעממך. מיני מחיר ירדו מחוקקים, ומזבולון מושכים בשבט סופר. ושרי ביששכר עם דבורה, ביששכר כן ברק בעמק שולח ברגליו. בפלגות ראובן גדולים חיקקי לב, למה ישבת בין המשפטיים לשמוע שריקות עדרים? בפלגות ראובן גדולים חקרי לב. גלעד בעבר הירדן שכן, ודן למה יגור אוניות, אשר ישב לחוף ימים, ועל מפרציו ישכון. זבולון עם חרף נפשו למות, ונפתלי על מרומי שדה. באו מלאכים נלחמו, אז נלחמו מלכי כנען, בתנח על מגידו, בצע כסף לא לקחו. מן שמיים נלחמו הכוכבים, ממסילותם נלחמו עם סיסרא. נחל קישון גרפם, נחל קדומים, נחל קישון, תדרכי נפשי עוז. אז הלמו עקבי סוס, מדהרות דהרות אביריו. אורו מרוז אמר מלאך אדוני, אורו ארור יושביה, כי לובהו לעזרת אדוני, לעזרת אדוני בגיבורים. תבורך מנשים יעל אשת חבר הקני, מנשים באוהל תבורך. מים שאל חלב נתנה, בספל אדירים הקריבה חמאה. ידך ליתד תשלחנה, וימינך להלמות עמלים. וחלמה סיסרא מחקה ראשו, ומחצה וחלפה רקתו. בין רגליך קרא נפל שכב, בין רגליה קרא נפל, באשר קרא שם נפל שדוד.
בעד החלון נשקפה, ותייבב עם סיסרה בעד האשנב. מדוע בושש רכבו לבוא, מדוע איחרו פעמי מרכבותיו. חכמות צרותיה תעננה, אף היא תשיב אמריה לך. הלא ימצאו יחלקו שלל, רחם 200 לראש גבר, שלל צבעים לסיסרה, שלל צבעים רקמה. צבע רקמה 200 לצווארי שלל. כן, יאבדו כל אויביך אדוני, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. ותשקוט הארץ 40 שנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך כל לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני ושמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר ולא ינחלו עוד האחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Amen indeed, Rabbi Reuben. Thank you so much for those magnificent songs, the Song of the Sea, the Song of Deborah, and all of the additional incidents and messages that we can cram into this little bit of time from this extraordinary parsha. Quarrels and manna and Amalek and so much else. It's an extraordinary parsha, and we are privileged to spend some time with it. Shabbat Shalom, friends. I don't know about you, but I always loved to feed the birds. Whether as a very little girl or later with my own children at Mountain Lake Park, a few blocks from where I grew up, we would take little bags of breadcrumbs and extra bread and other baked goods and spread them out for the birds to come. Yes, I know they were mostly pigeons, but it was still a lot of fun. We did that here in Los Angeles, and even when I was very, very tiny, on the back deck of my parents' home, throwing breadcrumbs out to the roof that was atop my grandmother's special suite where she lived with us, and waiting for the birds to come. We never had to wait long. It was such a satisfying and sweet feeling to be part of that circle of life and nature. Well, this Shabbat is also known as the Shabbat of the birds. And this was a new custom. I will admit it was unfamiliar to me until a few years ago. And I want to thank Ira, one of our most beloved teachers in our community, for introducing me to this wonderful custom. Why do we feed birds on Shabbat Shirah? Happens to be also the Shabbat usually right attached to Tu B'Shvat, to the birthday of the trees. So there's a connection there for sure. But a little bit of background as to how it came to be that on this Shabbat we feed the birds. We think that the custom may have come really into vogue in the 16th century, when the midrashic tradition of fruit trees that miraculously grew from the seabed
And the children were said to have plucked the fruits and fed them to the birds as the Israelites crossed the sea. We think that might have, as it were, planted the seeds of this custom. It was told to children in the 1500s that the birds joined in with singing of the song of the sea. And after the families would celebrate this story, they would give the children buckwheat, which they would then go to feed the chickens and birds to commemorate the participation in the song by the birds. Other explanations suggest that because birds are masters of song and no one can sing quite like the birds, when we sing God's praises on Shabbat Shirah, we want to ask the masters of song to help harmonize with us in our Shabbat of special singing. Since the birds join together daily in singing God's praise, on Shabbat Shirah, we feed the birds in appreciation of their daily and beautiful song. But some explain that the custom of feeding the birds actually relates to an episode in the Parsha, and that's tied in with the miracle of the manna falling from heaven. We read today that Moses told the people that on Friday there would be a double portion of manna, one for Friday and one for Shabbat, and on Shabbat no manna would fall. But the verse tells us that despite Moses' warning, it came about that on the seventh day some of the people went out to gather manna, but they did not find any. Now, there are a couple of explanations, we think, for why that was the case and how the birds are related. So one tradition says that upon hearing Moses' warning, two troublemakers, those bad apples, Dathan and Abiram, thought it would be a perfect opportunity to discredit Moses. So on Friday evening, Dathan and Abiram secretly placed manna in the field. And then on Shabbat morning, they told the people to go out and see that unlike what Moses had forewarned, there was indeed manna in the field. There's one or two in every crowd, right? Thus, some people went out to gather manna. However, they didn't find any. For when the birds got wind of their plan, they ate up all the manna that had been placed in the field, thus sparing Moses needless shame and trouble. So one idea is that when we feed the birds on this Shabbat, we reward them for that action in thwarting Dathan and Abiram's spreading of misinformation and lies. Another interpretation of that story is that anything that was left over on Friday that the people had not been able to gather, that the birds came and ate it all up, thus making sure that there was nothing on the Shabbat. In that tradition of the manna that we read about this week, we are told that we were to set aside a jug of manna and to place it in the Holy of Holies as a testament for future generations. A demonstration that if we can find our way to trust in God and follow the Torah and Mitzvot, God would sustain us, just as he sustained the Jews in the desert through the manna. Now, Rabbi Moses Sofer, known as the Chatam Sofer in the 17 and 1800s, explains that the Jewish people are compared to a bird. And since we no longer have that jug of manna, we feed the birds on this Shabbat that we read about the manna, to remind us that if we trust in God with a full heart and follow his mitzvot, then perhaps we too will be sustained, just as birds seem to find their food with relative ease. So I was curious about where and how the Jewish people are compared to birds, and the loveliest comparison is in the book of Hosea, chapter 11, verse 11, speaking exactly of this flight from Egypt. Hosea wrote, "They shall flutter from Egypt like sparrows, from the land of Assyria like doves, and I will settle them in their homes, declares the Lord." The idea that when the Jewish people return to their ancestral and spiritual home, they will be like birds taking winged flight. Lovely. Some have suggested that it is improper to feed birds on Shabbat. We're technically only allowed to feed animals on Shabbat that we are responsible for and that rely on us for their food. So many people have the tradition of setting out breadcrumbs before Shabbat. But a later ruling suggests that you can take your Shabbat tablecloth and any crumbs that have fallen on it, you can shake out into your garden or front yard or in a nearby park, and that is permissible. So we have worked some workarounds to that custom.
that actually relates to a side custom of eating wheat, especially on this Shabbat. Now, many people have no problem eating wheat on a regular basis, but this is based on the verse, "Within your borders he makes peace, with the best of the wheat he will sate you." So thinking of the hunger and the complaining in the desert, here we have this beautiful quote that suggests that the bread of God's food, which of course is the Torah, will always keep us full. And we have the beautiful teaching that Torah and wheat are intimately connected because they both sustain and nourish us. It's also because we have had a lot of time on our hands over the many centuries that miraculously we've been around. Somebody noticed that the official name of the Parsha, Beshalach, Bet Shin Lamed Chet, can be read as an acronym for the words B'Shabbat Shira Le'echol Chitim. On Shabbat Shira, it is commanded to eat wheat. A direct translation. It's lovely. So while we're thinking of the birds on this Shabbat and the joy and the hope that their song and their presence gives us, I think it is especially nice to think of the connection between Shabbat Shira and Tu B'Shvat. Sunday evening begins the new year of the trees. And of course, where do the birds live? They live in our trees, even sometimes when we can't see them, but we can hear their song emanating and echoing through the leaves and the branches. And so in these days leading to Tu B'Shvat, when we celebrate nature and reaffirm our commitment to the natural world and to care of the environment, what better way to demonstrate that, although there are so many customs for Tu B'Shvat. One of them is a Tu B'Shvat Seder. I hope you'll join us on Sunday for that at 4 p.m. on Zoom. So many beautiful traditions related to the new year or the birthday of the trees. But what nicer one could there be than to help feed and sustain the denizens of the trees, the birds themselves. So with all of that in our minds and hearts, I'd like to conclude today on this Shabbat of the birds with a poem I was so happy to find by my colleague and classmate, Rabbi Janet Madden, who has written this short but lovely piece based on Exodus 16, verse 27, that it happened on the seventh day that some of the people went out to gather, and they did not find. Rabbi Janet writes, "Give thanks to the birds, living as the force of life created them, according to their nature, present to every divinely provided crumb. Consider how the presence deployed them, a flock of natural wonders, winged enforcers of divine will, devouring manna laid out by saboteurs, resistant to belief and trust, as humans are prone to do. In spite of deeds and repeated reassurances, unconvinced by destruction or liberation, a split sea or a daily portion. Give thanks for the birds, their feathers, flight, and song, portents of potentiality, reminders of the plague of unbelief, bringers of hope, so that those who went to hunt for manna found absence, and in that open space, the presence." Shabbat Shalom. We turn to page 155 for Chatzi Kaddish, which precedes our Musaf service, after which we turn to page 115b through 156b through 157, and then we continue silently on page 158. 155 Chatzi Kaddish. יתגדל ויקדש שמי רבה ועל מה דברה קהילותי וימליך מלכותי בחייך ויומך ובחיי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולם מעלמיה יתברך
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו Amen. We turn to page 156b for the Musaf Amida. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסרים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ופוקר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקר שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחי מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מחכה חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים באמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומידה מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ולמען החיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. נעריצך ונקדישך, כסוציח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב היה נביאך, וקרא זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלך הארץ כבודו. כבודו מלא למשרתיו שוערים זה לזה, היה מקום כבודו, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו יפן ברחמים, ויחנם יחד עם שמו. ערב הבוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע עומדים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו. שיינת לעיני כל, שיינת לעיני כל, חי להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד הגוד לך, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד הגוד לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש, לעולם לעולם ועד.
Ki hamelech gadol gadol v'kadosh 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 ata. Ki hamelech gadol gadol v'kadosh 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 ata. Ledor vador, ledor vador, ledor vador nagid agod lecha. Ledor vador, ledor vador, ledor vador nagid galecha. Baruch atah Adonai Eloheinu HaKadosh. There you go. Say shalom bimrama, hu yaseh shalareinu, ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael. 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 We turn to page 181 for Kaddish Shalem. יתגדל ויקדש מרבה, ביאנמני ורקירותי ויאמילך מלכותי בחייכון וביומכון ובחי לכל בית ישראל, בהגרה בזמן קריב ויאמרו, אמן, יהי שמי רבה מברך, לעולם עולם מעלמיה, יתברך וישבח יבהר ויתרמה ויתנשא ויתהדר ויתנל שמי לקודשה, בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה המירן ביעלמה ויאמרו, אמן, תתקבל זרעון דכו אצלה קודם אבוהות ויאמרו, אמן, יהי שלום רבה ויאמרו, אמן, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. Ve'yimeru, Amen. You may be seated for a moment as we turn to page 182 for Ein Keloheinu. Ein Keloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshiheinu, Mi Eloheinu, Mi Kadonenu, Mi Kemalkeinu, Mi Kemoshiheinu,
Noded leEloheinu, noded ladonenu, noded lemalkeinu, noded lemoshienu. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Ata shenikiru avoteinu lefanecha heketaret hasamim. We rise and body your spirit as we turn to page 183 for Aleinu. Aleinu l'shabeach l'hadon hakol, ha'tegedu la'le'oseh b'reishit, shelo asanu kegoy ha'aratzot, velo samanu k'mishpachot ha'adama, shelo sam chelkeinu kahem, v'gor aleinu kechal lamonam, v'anatnu kodim u'mishtachavim u'modim, lifnei melech malachei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Shehu Noteh Shamayim ve'Yoseh Haaretz, U'Moshe v'Yekaru b'Shamayim imahal, U'Shechinatu zo begavei meromim, Hu Eloheinu ein od, Emet Malkeinu be'zulato, Kagatu b'Torato, v'yadata hayom v'hashevota elevavecha, Ki Adonai hu Elohim, b'shamayim imahal, ve'al haaretz mitachat ein od ein od. Kakatu b'toratecha harofnaim loch le'olam pahed, v'ne'emar v'haya Adonai le'melech al kol haaretz, bayom hahu yeh Adonai echad, u'shemo echad. Thank you, Cantor Rudy. We turn to page 184 and the words coming to your screen in just a moment of the Kaddish Yatom, the Mourner's Kaddish. On this Shabbat, we are remembering Rochel Bat Shlomo, Rose Spindel, mother of Jerry, Nachum ben Emmanuel, Ludwig Rothschild, father of Ellen Isaac, Regina Axelrad, and cousin of Jerry Spindel, Rosita Libedinsky, Esther Bat Frida Vepinchas, mother of Pablo, Eleanor Beloff Levinson, mother of Toby Sherwood, Phyllis Grossman, cousin of Adele, Norma, and Fran, and Sidney Franklin, uncle of Aaron Strauss. We are remembering Vita Tokar, Kopo Lokstanov, Nathan Frank, Selma Blick, Leon Dana, Jack Joseph, Martin Dattel, Bertha Ram, Helen Hollander, Ethel Goldstein, Michael Kotick, Eva Mazels, Bessie Brodsky, Mina Taub, Celia Bronstein, Chaya Perlman Abiri, Bertha Feibush, Mikhail Goldman, Solomon Gitlitz, and Theodore Kagan. We are also acknowledging the passing of Adalia Rose Williams, 15 years old, an extraordinarily brave and outspoken and vivacious young woman who experienced progeria, the rapid aging disease. She was a social media phenomenon and gave courage and hope to so many people. Talk about giving us a bit of perspective. We're also thinking of the family of Bob Saget, a popular entertainer who was laid to rest just up the road here at Mount Sinai in Los Angeles, and to the family of Rabbi Israel Dresner, who was 92 years young. He was known as the most arrested rabbi in America as he worked tirelessly for the causes of justice and civil rights. He was a close friend of Dr. Martin Luther King Jr., and on this weekend where we commemorate Dr. King, it is most poignant to think of Rabbi Dresner
and those who marched together and walked and believed and sang for one day a better America and a better world. May Rabbi Dresner's family be comforted, and may the families of all of these beautiful people know that they are not forgotten. We extend our condolences continuing to the families of Steffi Tick, Herb Kurlan, Herbert Raskus, Jean Sonnenblick, Lila Kluger, and Alan Morris. And for all of those in mourning, may they be comforted. Let us say these hallowed words together. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala uv'zman kariv ve'imru amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'alam ul'almei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal, shemei dekudesha brichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushvechata v'nechemata, ta'amiran be'alma v'imru, amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim alneinu ve'al kol Yisrael ve'imru, amen. Oseh shalom bimromal, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imru, amen. Please be seated. So before I forget, yet again, as we celebrate the voices of amazing women this week, with Miriam and her women dancing by the shores of the sea, and for Deborah and Yael, the brave women of the era of the judges, I also want to make sure that I wish a mazel tov on the 1-year Hebrew anniversary of my beautiful niece Olivia's bat mitzvah, the bat mitzvah that would have taken place in the dead of winter last year, but instead was an extraordinary Zoom event. I cannot believe it is a year on the Jewish calendar since Olivia sang her beautiful song, her Song of the Sea, and her Haftarah of the Song of Deborah. Unbelievable. We have yet to formally celebrate in person, but we celebrate her every single day. So mazal tov to beautiful, sweet Orit. Friends, tomorrow afternoon at 4 p.m. is our Zoom Tu B'Shvat Seder. If you are able, it's not obligatory, but ideally you'd have a little red and white grape juice or wine and some fruits and nuts, ideally 3 kinds, one with an edible outside, or an inedible outside, an edible inside, an edible outside and an inedible inside, like a plum, and a fruit that is all the way edible. Yes, so 3 kinds of fruits and or nuts. Leave that up to your imagination and whatever you have on your pantry or kitchen shelves. And just an open heart to come and celebrate the trees, to celebrate the lessons of Tu B'Shvat, to make a pledge for environmental care, and to continue to pay tribute to the homes of the birds. So that's tomorrow afternoon at 4 p.m. Coming up in the next few days, we have Torah study, still looking at Pirkei Avot. Oh, such sweet teachings. They're like rich cream, those teachings from the Ethics of the Fathers. That's Thursday mornings from 10 to 11:30. Our learning session is about 10:15 to 11:30. And Thursday evening is session 3 of our Haftarah 12 class. It's a great group chanting Haftarah together and serving their communities with this additional wonderful skill. In the meantime, if you're able to support our NER TAMID work in any way, we are so very grateful. Thank you so much for being here this morning, and please tell your friends and feed the birds. Let's go ahead and finish today, as we're also saluting Debbie Friedman, of blessed memory, Alav Shalom. She passed away 11 years ago. We marked that yahrzeit a few days ago officially. And Debbie, who was also a singer of messages of justice, it is so fitting to think of her as we think of her all the time, but especially on this Martin Luther King Jr. weekend, as we sing the songs of liberation and hope and never giving up. So let's finish today with Debbie's Miriam Song. If you have your Miriam tambourine nearby, terrific. You can shake a shaker egg or just clap along to this beautiful memory of the women
skip a C. And the women dancing with their timbrels followed Miriam as she sang her song. Sing a song to the one whom we've exalted. Miriam and the women dance, they dance the whole night long. And Miriam was a weaver of unique variety. The tapestry she wove was one which sang our history. With every strand and every thread she crafted her delight. A woman touched with spirit, she dances toward the light. And the women dancing with their timbrels followed Miriam as she sang her song. Sing a song to the one whom we've exalted. Miriam and the women dance, they dance the whole night long. And Miriam stood upon the shores and gazed across the sea. The wonder of this miracle she soon came to believe. With every thump the sea would part with an outstretched hand, and we would march to freedom and pass to the promised land. And the women dancing with their timbrels followed Miriam as she sang her song. Sing a song to the one whom we've exalted. Miriam and the women dance, they dance the whole night long. And Miriam the prophet took her timbrel in her hand, and all the women followed her just as she had planned. And Miriam raised her voice in song, she sang with praise and might. We've just lived through a miracle, we're going to dance tonight. And the women dancing with their timbrels followed Miriam as she sang her song. Sing a song to the one whom we've exalted. Miriam and the women dance, they dance the whole night long. The whole night long. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom. Thank you so much for coming today. Thanks to Jonah and Cantor Andy for putting all the tech together. Please stay well and safe. It is true, that is really the only thing that counts. God willing, we'll see you soon and in person. Take care.